שלום לכולם, ברוכים הבאים, שמי עורך דין שחר פטל. קודם כל אני רוצה להגיד שיש לי עונג מיוחד להיות פה, גם כי למדתי פה, באוניברסיטת תל אביב, גם כי לימדתי פה, וגם כי אני נולדתי וגדלתי בתל אביב, ואני עד היום גר בתל אביב, ואפילו ברובע שאנחנו מדברים עליו בכנס הזה, שזה רובע 4. זה קודם כל. דרך אגב, כשלמדתי בארצות הברית, היו מגיעים אליי הרבה ושואלים אותי, תגיד, זה נכון שתל אביב היא באמת עיר ללא הפסקה, כמו שמספרים? אתם באמת לא עוצרים? אמרתי להם, כן. אמרו לי, איך זה יכול להיות? אמרתי להם, פשוט אין חנייה. אז תראו, הנושא שאנחנו נדבר עליו היום זה הנושא של הבנק. עכשיו, אתם יודעים, אתם ודאי תשאלו אותי, שחר, למה אתה מדבר איתנו על הבנק? אנחנו עכשיו בהתחלת התהליך רובנו, אנחנו יודעים שעסקה של התחדשות עירונית זה עסקה בין יזם לבין דיירים. יש דיירים שמסכימים, יש יזם, חותמים על הסכם, אז יש עסקה. אז זה נכון מאוד, אבל צריך להבין דבר אחד מאוד מאוד חשוב, וצריך להבין אותו ממש מתחילת התהליך. גם כשיש שני צדדים שרוצים, כמו כל דבר שאנחנו רוצים לעשות, או הרבה דברים שאנחנו רוצים לעשות בעולם הזה, לא הכל, מה אנחנו צריכים כדי שהדבר הזה יצא לפועל? מי יודע? כסף! יפה מאוד. כסף. כמה כסף צריך בשביל לבצע עסקה של התחדשות עירונית? אתם יודעים? הרבה כסף אומרים פה. בואו נחשוב רגע כמה. מיליונים. בואו נעשה חישוב מהיר. הנה עסקה ממש מהשבוע שאנחנו עובדים עליה, עסקה ברובע 4. הולכים לבנות שם, להרוס את הבניין, ולבנות שם בניין של 8 קומות. 8 קומות, 400 מטר לקומה, יוצא בחישוב מהיר, סדר גודל, מי יודע? 3,200 מטר. יפה. כמה עולה היום מטר לבנייה, לבנות בתל אביב, בפרויקט רמה גבוהה? בערך 10,000 שקל למטר. נעשה חשבון מהיר, 10,000 שקל למטר כפול 3,200 מטר, 32 מיליון שקל. נוסיף לזה גם עוד הוצאות. הרי אתם הדיירים, אתם לא תישארו לגור בבניין כשהורסים ובונים אותו, לפחות אני לא ממליץ על זה. אז זה עוד הוצאות של שכירות וערבויות ומיסים. אפשר להגיע פה בקלות לסדר גודל 40 מיליון שקל פרויקט. עכשיו אני שואל אתכם, כמה עכשיו היזם שלנו שחתם על הסכם עם הדיירים, הוא צריך ללכת להביא 40 מיליון שקל לפרויקט. לאן הוא הולך? לבנק. כמו שאנחנו. אנחנו, כשאנחנו צריכים כסף, לאן אנחנו הולכים? לבנק. גם היזם עושה את אותו דבר. דרך אגב, אני פעם שאלתי בהרצאה, כשאנחנו צריכים כסף, לאן אנחנו הולכים? אז מישהו ענה לי, אני הולך ומוציא מתחת לבלטות. אמרתי לו, תשמע, קודם כל, תודה שאתה משתף אותנו. דבר שני, אני מציע שלפני הפרויקט כדאי שתוציא משם את הכסף. ודבר שלישי, תגיד לי, מתי אתה לא בבית? אבל באופן נורמלי הולכים לבנק. עכשיו גם היזם הולך לבנק. אבל היזם, כשהוא מגיע לבנק, יכול לקרות אחד משני דברים. או שהבנק יגיד לו, מצוין, רוצים אותך, בוא נתקדם. אבל לפני כן צריך להבין, יכול להיות שהבנק יגיד לו, לא. זה גם יכול לקרות. ואם הדבר הזה קורה, צריך להבין, אין בנק, אין עסקה. בסדר? גם אם חתמתם, וגם אם כולם רוצים, היזם והדיירים ביחד, אם אין בנק, אין עסקה. עכשיו, אתם יודעים, הפעם מישהו אמר לי, זה אולי במאמר מוסגר, אמר לי אחד האנשים שאני עובד מולם בבנקים, אמר לי, תראה, אצלנו בבנק, יש יזמים שמגיעים אלינו, והם רוצים הלוואה, אנחנו אומרים להם, אנחנו לא מכירים אותך, אין הלוואה כי אנחנו לא מכירים אותך. הוא אומר, יש יזמים שמגיעים אלינו, אנחנו גם אומרים להם, אין הלוואה, כי אנחנו כן מכירים אותך. אז צריך להבין, דיברו על זה היום, הזהות של היזם היא מאוד מאוד חשובה, ואולי גם אנחנו נרחיב על זה בהמשך, כי אני משתתף גם בפאנל מאוחר יותר, אפשר לדבר על זה קצת יותר. אבל בואו נדבר על הצד החיובי שהיזם מגיע לבנק, הבנק מאשר לו, אומר לו, בסדר, יש לך ליווי. עכשיו מה עושים? הבנק זה גוף סולידי.
הוא אומר ליזם, תקשיב, אני לא לוקח סיכונים, אתה לוקח סיכונים, אתה יזם. אני רוצה ודאות. תן לי, מה תן לי? בטוחה. תן לי ביטחון, אני רוצה לדעת שבסוף אני מקבל את הדוגמה שלנו, את 40 מיליון שקל פלוס ריבית בסוף הפרויקט, זה מה שמעניין אותי. אומר לו היזם, אתה רוצה בטוחה? אין שום בעיה. איזה בטוחה נותנים בעסקאות מקרקעין? זה כל אחד פה יודע, כי כל אחד פה עשה אולי לפחות עסקת מקרקעין אחת, רובנו. נותנים כבטוחה את מה? את הדירה, אבל במקרה שלנו, מה היזם ייתן כבטוחה? את הקרקע, את המגרש, שיש עליו את מה? את הבניין. של מי? של הדיירים. בטוחה מצוינת לבנק, יש עכשיו ליזם כסף לבצע את הפרויקט עבור מי? עבורנו, הדיירים, כשבעצם מה הוא לקח כבטוחה? את הבניין שלנו, הדיירים. עכשיו צריך להבין, רבותיי, זה היסוד והבסיס לכל עסקה של התחדשות עירונית. תבינו, כל מי שהולך לחתום פה על עסקה של התחדשות עירונית של הריסה ובנייה, זה המנגנון שמתקיים שם. ככה זה מוסדר כבר משלב ההסכם. אוקיי, אז מה עושים? אני אתייחס לזה. אז מה עושים? אז באים באי כוח הדיירים ואומרים לבנק, תשמע, פה צריכה להיות לדיירים ודאות וביטחון מוחלט של 100%. איך אנחנו עושים את זה? לפני שאתה הבנק תשעבד את הקרקע עם הדירות של הדיירים עליהם, אתה תעשה דבר מאוד מאוד פשוט. אתה תהיה חברת הביטוח במרכאות של הדיירים. מה זאת אומרת? איך הדבר הזה קורה? פשוט. הבנק נותן לכל אחד ואחד מהדיירים מעין צ'ק, אוקיי? שעל הצ'ק הזה כתוב סכום. איזה סכום? מה, למה אנחנו יוצאים לכל הדרך הזאת? למה אנחנו יוצאים לעשות את הפרויקט? בשביל שיהיה לנו, יהיה בסוף לדיירים מה? דירה חדשה, בקומה בדרך כלל גבוהה יותר, בדרך כלל גדולה יותר, ולפעמים גם עם מעלית וחנייה. הדירה הזאת, נניח היום הדירה שלנו בתל אביב שווה 2 מיליון שקל, יכול להיות שבסוף התהליך היא תהיה שווה, לדוגמה, 2,600,000. על הצ'ק הזה, במרכאות, הבנק יכתוב את הסכום 2,600,000, והוא ייתן אותו כתנאי לשעבוד של הקרקע, ולזה זה אחד הדברים מיני רבים שבאי כוח הדיירים דואגים להם, שעל הצ'ק הזה יהיה כתוב את השם של כל אחד ואחד מהדיירים, והוא ינתן להם לפני וכתנאי לכך שמשעבדים את הקרקע. עכשיו, מה יש לדיירים? יש להם ביטחון. אחד משני דברים יכול לקרות פה. אגב, הדבר הזה נקרא בשפה משפטית ערבות בנקאית. בסדר? מה שהדיירים מקבלים. עכשיו, לדיירים יכול לקרות אחד משני דברים. מהרגע, לא, אבל אני אתייחס לזה. מהרגע הזה, כל השאלות אגב שיש לכם, אני אחר כך אשתתף בפאנל, אנחנו נוכל לענות להם בצורה מסודרת על כל מה שאני שואל, על כל מה שאני מדבר. אז הדיירים מקבלים את זה, זה נקרא ערבות בנקאית, והם מקבלים את זה, והם לא סתם מקבלים את זה, הם מקבלים את זה יש לזה עוד כמה דברים שצריך לדעת. דבר ראשון, מה שאנחנו מקפידים, זה הצמדה. הרי מה קורה לערך של הכסף? ה-2,600,000 האלה עוד 3 שנים יכולים להיות שווים קצת פחות, בגלל שבינתיים הערך של הכסף קצת יורד. אנחנו דואגים שתהיה שם הצמדה. הצמדה למדד, שואלים פה לאיזה מדד, איזה מדד הוא יותר טוב? אתם יודעים היום איזה מדד יותר טוב? מדד תשומות הבנייה או מדד המחירים לצרכן? יפה מאוד, תשומות הבנייה. טוב, אני לא ידעתי שאני בפקולטה לכלכלה. מדד תשומות הבנייה. אז לכן אנחנו, למשל במשרד שלנו, מקפידים שהערבות תהיה צמודה למדד תשומות הבנייה. אוקיי? עכשיו תבינו, זה דבר מאוד חשוב הערבות הזאת, בגלל שהבנק לוקח עליכם אחריות. בעצם מה שקורה זה אחד משני דברים. או שהפרויקט מסתיים, או שאם הפרויקט נתקע ומתקיימים התנאים הספציפיים שכתובים בערבות, אתם יכולים לפרוע את הערבות הזאת, שהיא מעין הצ'ק שלכם. עכשיו, הבנק, בגלל שהוא לא רוצה שהדבר הזה יקרה, ברוב המקרים, אם יש איזשהו קורה המקרה וחלילה הקבלן מגיע לאיזושהי חלילה, פשיטת רגל, או לא יכול לבצע לחלוטין את הפרויקט, מי ירוץ למצוא קבלן חדש, יזם חדש, ירוץ לבנות לכם את הפרויקט, כדי שלא תפרעו את הצ'ק, את הערבות? הבנק! יפה מאוד. זה דבר מאוד חשוב, זה חשוב מאוד לביטחון שלכם, וזה הסכמי. צריך לקבוע את זה מראש, כבר בשלב המסע ומתן.
אחר כך בשלב החתימה של ההסכם של שלכם עם היזם, וגם בשלבי הליווי הבנקאי, בחתימה של ההסכם הבנק. זה דברים שצריך לעקוב אחריהם מראש. זה הסכמי, אם לא קובעים את זה, זה לא בהכרח יהיה. אם היזם לא יתחייב לזה, זה לא יהיה. עכשיו תראו, אני רוצה להגיד פה ממש עוד כמה נקודות קטנות. התחלתי קצת באיחור, אז אני אסיים בעוד שתי דקות באיחור, כי אין לי את כל הזמן. כן, כמה נקודות קטנות, אנחנו את השאר נשלים בפאנל. יש ערבויות נוספות שאתם צריכים לקבל. יש ערבות שנקראת ערבות דמי סחירות. אתם צריכים להיות בטוחים, אמנם אתם מקבלים צ'קים על הדמי סחירות, אבל אתם צריכים להיות בטוחים שאתם תקבלו גם ערבות שמבטיחה את זה שהצ'קים, גם אם הם לא ייפרו, שיהיה לכם את הכסף. היא דווקא ערבות בנקאית אוטונומית, למי ששאל, ואני יכול להרחיב על זה אחר כך. יש ערבות מיסים. אתם לא אמורים לשלם שקל אחד של מיסים בפרויקט הזה. אתם צריכים לקבל ערבות על המיסים האלה. דקה. ויש גם ערבות, אצלנו למשל, שאנחנו מקפידים ערבות להשלמת רישום, כדי שהיזם צריך לתת אותה כדי לוודא שבאמת הנכס שלכם בסוף נרשם על שמכם כבית משותף, הנכס החדש. עכשיו, אני אסיים בדבר הזה. כמה זה עולה לכם, אתם כבר יודעים, כמה עולה לכם שיהיה לכם עורך דין דיירים מצוין, שיש לו ניסיון, שמכיר את המטריה ויודע לנהל עבורכם את המסע ומתן ולשמור עליכם, אתם יודעים כמה זה עולה לכם. שום דבר. שום דבר, כי היזם משלם את זה. אבל אני רוצה להגיד מילה אחת לסיכום. תראו, התפקיד שלכם זה לא להיות מומחים לנדלן, כי אם אתם תנסו להיות מומחים לנדלן, ייקח עוד 10 שנים, אתם תהיו מומחים, אבל פרויקט לא בטוח שיהיה. אתם צריכים מומחים שמלווים אתכם מתחילת התהליך, משלב המסע ומתן עם הדיירים, לא עם היזם, לא כשאתם כבר בתוך התהליך. משלב, מילה? משלב המ... מילה? אני מסיים את המשפט. אתם צריכים לוודא שהעורך דין שמלווה אתכם, הוא יהיה מתחילת הדרך כדי לשמור על הדברים האלה מההתחלה, לא שתגיעו לסוף וכבר לא יהיה אפשר לשנות. וחשוב שאתם בסך הכל תבינו דבר אחד. התהליך הזה הוא כמו, אם באמצע יש נהר שהוא כמו נהר שוצף, שאתם לא יודעים איך לשמור את הראש מעל המים, זה לא צריך להיות ככה. אתם צריכים משרד, עורכי דין, מקצועי, שפשוט יבנה עבורכם גשר ברזל ויעביר אתכם בביטחון מהדירה הישנה, הדירה החדשה, הגדולה יותר, החדשה יותר. תודה רבה. פסח שמח לכולם. תודה רבה על הדברים ותודה רבה על הסדר הכלכלי שעשית לנו.